אלונה דניאל, האם יש בדעתך להקליט עם המנצח הדגול זובין מטה? לא נראה לי. חבל מאוד, אלונה, חבל מאוד. חיים, שם בדוי, השם האמיתי הוא צבי שפירא מבני ברק, אסיר משוחרר שמוכר את גופו באמסטרדם. ערב טוב, חיים. ערב טוב. כיהודי באמסטרדם, האם גם אתה חש עכשיו בגל האנטישמיות הגואה באירופה? כן, זה מאוד כואב לי. אני... אתה גם נצר למשפחת מקובלים מפוארת, נולדת במין נקבה, שמך היה חנה. חנה. חנה, היית קצינה מצטיינת בשלישות, עברת ניתוח לשינוי מין, ואז בערך באותה תקופה התחלת להריח חשיש. אני? בהחלט, לא. מה שמקשר אותך לאורחת הבאה שלנו, יערית פטל, משוררת, סופרת, פסלת, חוזרת בתשובה ופמיניסטית. מדוע בעצם? זה שאני לא נשואה זה לא אומר שום דבר. אני הלכתי לתומי איזה בוקר ברחובות תל אביב וראיתי חבורת ברברים, פסיכופטים, עומדת וצועקת בפראות, עונש מוות לערבים. תודה. אמיל עזיזי, האם גם בטייבה צועקים עונש מוות לערבים? תראה דני, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה. אגב פוליטיקה, סליחה אמיל. חיים, לכמה פוליטיקאים כבר סיפקת שירות? לאף אחד, אף אחד בעצם, כי אני מאמסטרדם עובד, לא בארץ. כן, צביה, או יערית בעברית. האם הסיבה שחיים סיפק שירות לכל כך הרבה פוליטיקאים ישראלים אינה אומרת דרשני? זה שאין לי חבר ולא קיימתי יחסי מין. מיד נשוב אלייך, אבל קודם אולי נשמע בקצרה שיר של אלונה דניאל. מה זאת אומרת בקצרה? כמה מילים. אני לא מבינה, בשביל לזכות פה בקצת התייחסות צריך לצעוק כל הזמן מוות לערבים? אפשר, אבל לא הכרחי. מספיק גם שתדברי בנחישות ובטון החלטי. תדגים לחיים? אני חושב שצריך לשרוף את כל המכוניות במדינה. הבנתי. כל מי שישב כאן בקהל הוא אידיוט. יפה. יפה, יפה. ארז ואברי. תגידו, אתם לא חושבים שאתם ממחזרים את עצמכם? לא. לא, למה? הרי קטע כזה בדיוק, אתם שידרתם לפני שנה בתוכנית שלכם. וגם אז, דרך אגב, הביקורות קטלו אתכם בלשון המעטה. דווקא הביקורות היו בסדר גמור. מה, אתה לא אהבת את הקטע? אני כאן שואל את השאלות, אברי. כן. האם אתם מעשנים סמים? לא. צביה, למה אברי וארז שמעשנים סמים בפרסיה צריכים להופיע בטלוויזיה שלנו. אפילו שלא הורדתי שערות ברגליים ואין לי חבר. מיד נשוב אלייך, אבל לפני כן היינו איתך, אלונה דניאל. מוות למכבש! אלונה דניאל, מדוע לא אוהבים להשמיע את השירים שלך ברדיו? אוהבים ומשמיעים. כן, אבל הסיבה שלא משמיעים אותם ברדיו, האם היא נעוצה בכך? משמיעים, אמרתי. רגע אחד. גם בטייבה, אמיל? לפעמים, לפעמים. מדוע לא משמיעים את השירים שלך בטייבה? לא יודעת. אלונה דניאל, האם את חושבת שעורכי השירים ברדיו, שקובעים את טעמו של הקהל, מעצבים אותו, בעצם מנותקים ממה שהעם באמת רוצה לשמוע, ולכן אומנים מוכשרים ומקוריים כמוך לא מגיעים לידי ביטוי, מקופחים למעשה? ממש לא. אז למה את באת לכאן? בשביל לקדם את... בשביל לקדם את תקליטי החדש, זאבים. ויש עמנו הפתעה, ותאמינו לי, לא הוכנו אותה, לגמרי במקרה, אבל ממש לגמרי במקרה, אמיל, שהוא עיתונאי, הוא גם נגן חליל מעולה, וכך סופר לנו אמיל, והוא ילווה עכשיו את אלונה דניאל בשירה. קבלו אותה, בבקשה. אני מצטער, אבל אתה... אבל אין לי כבר חליל בשיר. אתה הפתעת אותי גם, כי אני בכלל לא מנגן על חליל. אמיל, אלונה דניאל, בהרכב מרגש ובלתי שגרתי. אני בחליל, בחליל. צמד א' א', אלונה ואמיל, בבקשה. אני אלווה אותה. ממש, אתה בחשבון בכלל. רגע, אלונה!
אלונה. ריביה הערב, אתם יכולים לענות על שאלה פשוטה ממשנתנו המפוקפקת. למה אתה עצוב? ממשנתנו המפוקפקת, לזכות בפרסים נפלאים וגם לעלות לכיף כיף הזהב. תום, בוא שנייה. בוא. מה התשובה לשאלה, מה שם להיטה הראשון של נברן? גנבה. גנבה, נכון. דיילת יופי מיוחדת שהזמנו מביאה את הפרסים. אופה. נעלי אגו אר יש לך? אגו אר, שתי נעליים. לא, אחד, אני צריך אחד. אוקיי. ואתה מקבל גם ז'קט ג'ינס של סובייט. ואתה זוכה בזכות לעלות ולנסות ולשלוט ולפלוט את כיפכף הזהב. כיפכף הזהב נמצא כאן, יש לך שני ניסיונות תום, להוציא אותו, הוא שווה כ-1,000 שקל. סע! בבקשה. בתוכנית שעברה, הוציא אותו, טל. כמעט אך לא, איזה מזל. ניצלנו, ניצלנו בין... אבל הניסיון השני יוצא לדרכו, צא. כן, סיכוי. לא, לא! מצוין! אל תפגין את התלהבותך. תום, לך מפה. ביי, ביי. אבל אתם יכולים שכיפכף הזהב יהיה שלכם אם תענו על שאלה פשוטה, והיא: מנו שלושה זמרים מפורסמים שהופיעו בתוכנית העולם הערב. תלפנו 056-664-488, שם, מספר טלפון, ואתם יכולים להיות כאן, כיפכף הזהב. מה סלמה? לאור הפופולריות הרבה, זימנו לכאן שוב הערב את חבר הכנסת הרב בדג. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב. אם אפשר הפעם בלי לשיר. בוודאי. אני מודה. 1, 2, 3, 4, עשו את ירושלים גילובה, וגילובה כל אוהבי הכל. חוגים דתיים רבים מסתייגים ממך היום ואומרים שאתה בעצם לא רב כי היא מתחזה. אני מתחזה? ככה הם אומרים. הם מתחזים, עוצו את צווי תובר. היי, רבו לבר. בעצם מה שאתה אומר זה שכל גדולי הרבנים של ימינו, אני אגיד לך מים. הם ננסים קטנים ירוקים שירדו מהחלל החיצון על דגים מלוכים מכיוון שהמזוזות בדרום קצת נמוכות וטהר ליבנו ותורתך. אתה כותב בספרך למשל שגבר יכול להעניק. איך זה יכול להיות שגבר יכול להעניק? אתה ניסית להעניק פעם? לא, זה הרי לא יכול. אתה רואה, בבקשה, בוא אני אעניק אותך. מה זאת אומרת, אתה אני אעניק אותך. לא, כן, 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 כן. אז אתה תעניק אותי. בבקשה. אמא, אמא. אתה לא שפוי, אני מבקש לך לשבת. מה זה צריך להיות? אתה פשוט לא שפוי. שפיות זה נגד העקרונות שלי. היי, די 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 דברים נוספים שמופיעים בספריך. היי, די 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 אתה מסביר איך תינוקות עם שני ראשים צריכים להניח תפילין. אתה מלמד איך לתפוס גנבים בעזרת עולי משי. איך לנסוע לשבש בקו 5. בקיצור, אתה פשוט מופרע לגמרי. אני מייצג חלק גדול באוכלוסייה המופרע לגמרי שמפחד להוציא את מופרע אותו החוצה. אתה לא רצית פעם להיות מופרע? ודאי, אבל תשמע, כל אחד... אתה תשתחרר, תשתחרר, בבקשה. תשתחרר, והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל. אז תניק אותי, תניק אותי. בבקשה, בבקשה, בבקשה.